אתה יודע את זה? האם אתה מכוון אליי? בין היתר. כן, כן, גם אני הייתי שם. אז חלקם חזרו מרוצים, חלקם הרבה פחות, אבל איתנו באולפן שני אוהדים מרוצים מאוד. מאוד. אחד היה מאוד. באתונה, השני הסתפק בצפייה משותפת עם אוהדים בתל אביב. שלום וברכה לאוהדי מילאן, אבי שוסטרו ואלעד לוין, מה העניינים? ערב טוב, מצוין. בטרם נסיעתך אלעד, עשית לנו פרויקט בלונים, בלונייה כזו או אחרת, ואני רואה שהשתדרגת משהו. אז כמו שאתה רואה, המשכתי עם הפרויקט בלונים. אני מרגיש כמו בתוכנית של אודטה, שמציגים. אז עוד זילה המוכשר שלנו, אמן הבלונים, ברק דגן, עשה לנו פה את פאולו מלדיני, הקפטן שלנו. המון, מאוד, אכן, מאוד דומה. יש המון דמיון. דומה לאבא צ'זרה יותר. סעיף של ליברפול מהמשחק, ליברפול מילאן. יפה. וברק גם הכין לנו את הגביע, והביאו אותו במיוחד מאתונה. אז אלעד, בוא נתחיל באמת איתך. איך היה שם? וספר קצת חוויות מהיציע, כמו שאומרים. הייתה אווירה מדהימה. נכון. היו המון אנשים, המון אנגלים שהיו שם בחוץ והתחננו לכרטיסים. והאווירה הייתה שמחה, כל הזמן שירים, ואנשים פשוט רק רוצים לראות את המשחק ושחזור של הגמר הקודם לפני שנתיים. נסגר החשבון מבחינתך עם ליברפול? מבחינתי נסגר החשבון. ואיתך נסגר החשבון עם ליברפול, אבל לא עם חברות הנסיעות. חברות הנסיעות, לצערי בערב, יום שני הודיעו לי שהם לא הצליחו להשיג כרטיס. היה איזשהו סוכן שכנראה קצת עשה איזו פדיחה קטנה ולא השיגו את הכרטיסים. הודיעו לי רק יום שני בערב, אין לי זמן יותר להשיג כרטיס. עוגמת נפש והכל. אז איפה ראית את הגמר? זה הכרטיס של הטיסה. לא התייצבת. ופשוט לא היה סיבה להתייצב, למה מחירי הכרטיסים 3,000 יורו. והיו גם מלא זיופים, כרטיסים מזויפים, אנשים נכנסו לכלא שם, ואני רזיתי 1.5 קילו רק מהלחץ שהיה ושל כרטיסים וזה. ראיתי את המשחק בבאסטופ, בטיילת בתל אביב, ליד המקס פלייס, עם איזה 100 אוהדי מילאן שהבאנו לשם. משהו מאורגן, דרך האתר והכל, חוג האוהדים, ופשוט הייתה אווירה משגעת. אנשים עלו על השולחנות, התחבקנו עם אוהדי מנצ'סטר ששונא ליברפול, ועם אוהדי יו, ומה הלך שם ממש מטורף. טוב, ואתה מנגד צריך ללכת לעבוד קשה בטח לחסות את כל הנסיעות האלה, או שנולדת עם כפית של כסף בפה. כפית של פלסטיק, התכוונת. עובדים קשה, אבל נהנים, זה, אתה יודע, כל אחד בתחביב שלו. ואני חושב שזה התחביב הכי גדול שיכול להיות. כאילו, להיות אוהד של אלופת אירופה, פשוט תענוג. אז פיפו הוא הגיבור באמת שלך הכי גדול מכל המשחק הזה, או שיש לך גיבור אחר אולי? בטח, הוא גנב את ההצגה, הוא הראה לכולם שגם האמנת שהוא בגיל... מסוגל לעשות את זה? האמת שאני האמנתי בו עוד ברבע גמר, נגד ביירן. וכולם צחקו עליי ואמרו לי שאני משוגע, אבל הנה, הוא הוכיח עוד פעם לכולם שהוא מספר אחד, אין, לקח את הגביע הזה בשתי רגליים. תשמע, האמת היא שמילאן עברה עונה מאוד מוזרה, זאת אומרת, חולשה מתמדת בליגה. האם אתה סבור כך באמת? כן, חולשה מתמדת בליגה בסופו של דבר, מין דשדוש כזה, גם בליגת האלופות לא כך ספרו אותם, בואו נשים את הקלפים על השולחן. הפסידו לליל בבית בשלב הבתים. זה בדיוק. ושם כיוונת. בדיוק. ופתאום, משום מקום, אלופי אירופה. מה זה אומר על המפעל או מה זה אומר על מילאן? כזכור, פיפו אינזאגי היה זה שהעלה אותנו מול הכוכב האדום לליגת האלופות. עכשיו, סילביו ברלוסקוני אמר, פיפו הולך לכבוש 2 שערים בגמר. ואכן זה מה שקרה. אני מקווה שהוא לא קרא את המשחק. אבל... בואו נצרף זמר לדיון הזה. יואב אבן צור, עוד אוהד של מילאן. זמר. בוא יואב. Siamo qui che cantiamo con il cuore, diavolo vinci per noi. Siamo qui che cantiamo con il cuore, diavolo vinci per noi. עוד פעם. La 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 la, ole la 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 la, ole la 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 la. אפשר לתרגם את זה לעברית? È un problema, purtroppo. אתה לא מדבר עברית? אפשר גם. אז איך זה הולך בעברית? דומה קצת לגטוזו האלה. לא, אל תגזיר. זה הצעירה. אולי בעתיד, לך תדע. אז מה המילים אומרות בעצם? אנחנו כאן, ששרים, כדי שהשטן יעזור לנו לנצח. והוא עזר פיפו אינזאגי. ולאן הולכים מכאן, מילאן, עונה הבאה? שבצ'נקו חוזר, רוצים שיחזור? דעות חלוקות, קצת בעיה. כי סך הכל הוא עושה כאן שנים יפות, אבל מצד שני הוא גם נעלם וברח, כאילו... אתה יודע. בקיצור, אתה לא רוצה אותו, כן. אני עוד לא סגור על עצמי. אני יודע לו. אני רוצה קצת, נשמעה ביקורת נוקבת מאוד על המשחק של מילאן, מכל מיני אנגלופילים למיניהם שאמרו שמילאן לא הגיע לה לזכות, וזה היה
אנטי גביע וכל מיני מילים כאלה. אפשר להתווכח עם הדבר הזה. שמע, עם 10 שערים של קקה וההצגות שהוא נתן נגד מנצ'סטר, כרגע לדעתי עם שחקנים כמו גטוזו, סדורף, פשוט שיחקו אותה. איזה מסר לאבי מלר יש לך, אבי? לאבי מלר יש לי, כן, מסר גדול, שאבי בדרך כלל הוא דווקא מפרגן, ובתוכניות שלו של הליגה האיטלקית, אבל הפעם הוא קצת עקץ. אמנם ווטפורד ירדו ליגה, אבל אין מה לעשות, השנה זה השנה של מילאן, ולדעתי הכדורגל היה גדול. הוא מפרגן לכם, רפה בניטס, גם פרגן למשחק של מילאן, אמר השחקנים מקצוענים, וממש כאילו היה קשה מאוד נגד ליברפול. קבוצה מאוד עיקשת, וממש סבלנו, מחצית ראשונה הרגו אותנו כמעט, מחצית שנייה. כן. בהחלט. חברים יקרים. תודה רבה, המשיכו לחגוג, המשיכו לייצר בלונים שכאלה, ועוד ניפגש פה. סניה פרנו. תודה רבה, גרציה מילה. אז עבד עמיחי, לא רק לאברהם גרנט יש מין תחביב מוזר כזה להצטלם מאחורי מאמנים בפרמייר ליג, או מאמנים בכלל. יש עוד מישהו כזה? מסתבר, כן, יש עוד אנשים שאיפשהו מצליחים למצוא את עצמם. והנה כאן תמונה סטנדרטית, רגע לפני הנפת הגביע, רפאל בניטס, מאמנה של ליברפול. והנה, שים לב, מי האיש הזה? אלי כהן, מאמנה של מכבי תל אביב, לדעתי מכשיר הפלאפון בידו. מנסה להנציח את הרגע הקריטי הזה. מתי רפה בניטז יעמוד מאחורי אלי כהן וינסה להשחיל את היד ולצלם אותו? בגמר גביע הטוטו בעונה הבאה באצטדיון רמת גן. תמונת היום שלי, בלי ספק אם לא תמונת העונה.